בית שען, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש בית שען, קודם כל שמחה גדולה להיות כאן כל פעם מחדש, לראות את החבר'ה הקבועים שמגיעים והחדשים, באמת שמחה ענקית. אני רוצה קודם כל להודות למזמין הערב, מי זה מזמין הערב פה? אני רוצה להודות לך ממני, מהארגון, בשם כל מי שנמצא כאן וצופה בשיעור הזה, להגיד לך תודה רבה. ירבו כמוך שמארגנים שיעורי תורה ומשקיעים את זמנם, את כוחם, ממונם ונפשם כדי להגדיל תורה ולהדיר, ולא חלילה במקומות אחרים שמגדילים את התומה ומאדירים אותה. בלי קשר, כדרך אגב, שתדע לך. כתוב בתורה שלנו, צדק צדק תרדוף. ככה כתוב. מצד שני, אנחנו רואים גם במשנה כתוב שצריך לרוץ. יש מקומות שצריך לרוץ אליהם. ואשרי מי וכדומה, והרבה מקומות שאתה רואה דווקא את העניין של רדיפה, שאתה אומר, הוא רדף אחריי. רדף אחריי זה לא הלך אחריי. רדף אחריי זה רצה לתפוס אותי, זה רץ אחריי. זה מייר להרוג אותי, לתפוס אותי, לפגוע בי, לעשות לי רדיפה. להיות מהיר, להיות זריז. אומר, מפה מגלים, כמה אהבה יש לך לדבר הזה. ממה? מכמה אתה רץ אליו. אם רצת, סימן שאתה אוהב. אם יערת, סימן שאהבת. אם רדפת אחרי זה, סימן שזה היה המהות שלך. שאבא רואה ילד שהוא לא ראה אותו יומיים, שלוש ומתגעגע אליו, שהוא רואה אותו, הוא לא אדיש אליו. הוא רץ אליו. שאדם עכשיו אומרים לו שהוא זכה באיזה שחייה, הוא רץ לגבות את הסכום הזה שהוא זכה. כל דבר שלאדם יש שמחה ואהבה לדבר, הוא רץ אליו. לכן צריך לדעת, בחיים האלה אין צדק. תדע את זה, בחיים האלה אין צדק. לא אני אמרתי. שלמה המלך החכם מכל האדם אומר, בחיים האלה אל תחפש צדק. אבל מה, כן צריך לרדוף אחריו. לרדוף. לרצות להשיג אותו. ככה, זה טבע העולם, שתדע לך. לכן אתה רואה בדור שלנו, אנשים רודפים אחרי תאוות, אחרי אשליות, אחרי דמיונות. למה? בוא לאיזה מקום, מקום רע. ישר הוא רץ. בוא לאיזה, וואי, השגתי לנו איזה משהו, חומר טוב, ישר הוא, יאללה, תביא, רץ. השגתי איזה מישהי, משהו, לא יודע מה, בוא ישר רצים. סגרתי לנו איזה, ישר רץ. למה הוא רץ? כי הוא מתאבל לזה, הוא אוהב את זה. אדם שאוהב דבר, הוא רץ אליו, הוא לא אדיש אליו, הוא לא הולך אליו, הוא לא ממתין לו, הוא רודף אחרי הדבר הזה. לכן שאדם מארגן שיעור תורה, ורץ לארגן שיעור תורה, ומארגן ככה, השתבח שמו לעד, כמו כאן בבית שען היום, בהשתבח שמו לעד, רואים לאן אתה רץ, שתמיד הריצה שלך תהיה לתורה, למצוות ולמעשים טובים, אמן ואמן. השיעור הזה כולו, הקדשת אותו לנשמת האבא שלך, פנחס בן זוהרה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני דווקא מהכיוון של אבא לילדים, ומיום שישי, רגע לפני שבת, גם סבא לנכדים. אמן וכן לאמור על כולכם. אמן ואמן, כן לאמור. אני רוצה להגיד לכם משהו. הכנתי לכם, לנו, לכולנו שיעור. אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה בלי להתבייש. הבן שלי פה משמאלי מצלם אותי. בעזרת השם, בעוד חודש ימים בעזרת השם, מתחתן. בעזרת השם. ואני רוצה להגיד לכם משהו גם בתור אבא, גם בתור בן לאבא, וגם בתור חבר לבן שאיבד פה אבא. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני אומר לכם את זה מהלב, לא לקנטר, לא לקטרג, חס ושלום. אני אומר לכם את זה כי לא אני אמרתי. דרשתי דרשה לאחרונה ואמרתי, עם כל הכיף של מה שרואים, צריך לשמוח. למה צריך לשמוח? לא כי אנחנו מזוכיסטים. כי רבותינו אמרו לפני 2000 שנה, הביאו כבר מהתורה ראשונים ואחרונים, שאם ראינו דור שבן קם על אבא שלו, אם ראינו דור שבן מתחצף לאבא שלו, זה צער גדול מאוד. זה צער שאין כדוגמתו. אני אומר לכם, אין צער בעולם שמשהו יכול לצער אותי, כמו צער שחס ושלום הבן שלי לא יקשיב לי, לא יהיה ממושמע לי או לא יכבד אותי. אני אומר לכם. אני אומר לכם את זה, וברוך השם שאני לא זוכה להרגיש את זה, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. אבל אני אומר לכם, אני יושב עם הורים שהילדים ציירו אותם.
ואני אומר לכם, אין צער בעולם לאבא, לאדם, לגבר, יותר גדול מהצער שיש לו מהילדים שלו. שלא נהיה אף פעם בצד הזה שציירנו אותם. זה ראשית. שנית, נכון שיש את זה היום ולא היה את זה אף פעם. בחיים, הדור הקודם לא היה מרים עיניים על ההורים. לא דיברתי על ידיים. היום יש כבר ידיים על ההורים. דיברתי על עיניים על ההורים. בחיים בן לא היה מרים עיניים על ההורים שלו. בחיים לא היה אומר להם, או לא היה מגיב להם. ילד היה מוכן להתענות למען אבא שלו. אני לא אומר שילד צריך להתענות למען אבא שלו. אני לא אומר שילד צריך שאבא שלו יענה אותו. לא את זה אמרתי, כי יש הרבה מנובלים שאוהבים להוציא מהקשרם, במיוחד בשיעורים שלי. אבל מה שאני אומר, ילד צריך להיות מוכן להתענות למען אבא שלו. לא שאבא יענה את הילד. הבן צריך להיות מוכן להתענות. סיבה אחת פשוטה למה. לא כי אני פנאט ואני קיצוני. כי אני נורמטיבי. כי אני מוכן להתענות למען הבן שלי. אני מוכן לרוץ ולהזיע למען הבן שלי. אז אם הוא קצת צריך להתענות בשבילי, הוא לא ימות מזה. לעולם לא ראיתי אומר את הגמרא. אומרים רבותינו, ולא נראה לעולם אדם שיתמוטט או מת. לא היה אדם שנפל או נפטר. לא היה אדם שמעד או כאב. לא היה אדם שהתרסק או חס ושלום, חס שלום, לא רוצה אפילו לפתוח את הפה, נהיה נכה מלהתענות למען הוריו. לא היה דבר כזה. לא ראינו בשום ראשונים ואחרונים, לא ראינו בשום חז"ל, בשום מקום, והרי תורה היא ראייה גדולה לכל דבר. ראית פעם בן עושה למען אבא ומתאמץ ונופל? לא ראינו דבר כזה. ראינו פעם בן שהולך ומזיע למען אבא שלו וכואב לו מזה? לא ראינו דבר כזה. אין חיה כזאת. תעשה מה שתעשה, על הכל אתה תשלם, יחב לך, יהיה קשה לך. אבל יש דבר אחד, גם אם אתה לא יודע מה תעשה, תהיה מוכן לקפוץ לאש למען אבא, אתה לא תשרף מזה. זה אומרת התורה הקדושה. תדע את זה. אש, אבא שלך עכשיו, אתה צריך להוציא אותו מהאש. קפצת למדורה להוציא אותו, אתה אמור להישרף, אומרת התורה. יכול להיות שבמקרים אחרים, תיגע באש, תשרף. אבל אם עשת למען אבא שלך, למען ההורים שלך, אתה לא תשרף, אומרת התורה. אין אצלי דבר כזה. אין אצלי מושג כזה. ואני אומר לכם, עם כל הצער של הדור הזה, שאומרת הגמרא, בן קם על אביו, כן, נערים, בני, זקנים ילבינו, אתה רואה צעירים מתחצפים למבוגרים, בושה וחרפה, בית שען אהובים שלי. אני פה בעיר הזו, במקום המקודש הזה, באמת, השתבח שמו לעד, כיף לבוא לפה. אני פה כבר 10 שנים כמעט דורש. באמת, פעם זה היה כמעט חודש בחודשו הייתי מגיע. ואני אומר לכם, אני אומר לכם, בית שען, אני אומר לכם את זה, אני קצת מעל גיל 40. מימיי לא ראיתי, שהייתי נער, שהייתי ילד, לא ראיתי בעיניים האלה, לא ראו העיניים האלה בחיים. ואני לא דור של 100 שנה אחורה. אני 30 שנה אחורה, דור אחד. אני לא ראיתי בחיים שלי, וגדלתי בגבעת אולגה, באזורים, וביוספטל בחדרה, ובנתניה ששם שיחקתי בנוער ונערים, ובחיים שלי, בתור נער וילד, לא ראיתי בחיים שלי, מימיי, לא ראיתי צעיר, אני לא מדבר על מרים יד, מתחצף למבוגר, לא ראיתי את זה. אני אומר לכם, אני לא מדומיין, תשאלו כל בחור פה, כל אדם שעבר את גיל 40, קחו את ה-0 עד 15 שלו, תשאלו אותו, האם פעם ראינו צעיר מכה מבוגר בחיים לו? האם ראינו פעם צעיר שודד מבוגר? בחיים לא. האם ראינו פעם צעיר מתחצף למבוגר? גם היה מתחצף? עד 120 של אותו מבוגר, הוא היה מתחנן לב, תסלח לי על מה שהיה לפני 30 שנה. אני אומר לכם, לא היה מושג כזה צעיר מתחצף למבוגר. לא היה מושג כזה בן מרים עיניים על אבא שלו. והיום בדור שלנו, בזמנים האלה שלא רוצים פה תורה, מצוות, יהדות, מוסר, ערכים, דרך ארץ, לא רוצים, רוצים שנהיה פושעים, עבריינים, רוצים שנהיה זנותיים, שנהיה שקרנים, שחקנים, זמרים, מה לא נהיה, אבל יהודים כשרים שלא נהיה כאן. בדור הזה, מה רואים פה? צעירים יוצאים מרכב, בן אדם בלי כוונה נכנס לצומת, טעה בכניסה לצומת, מבוגר. עוצר לו את הכביש, חוסם לו את הדרך, שובר לו את השמשה הקדמית, ונותן לו סתירות לפנים, ובוקסים לאף. נו, זה נורמלי? זה דבר שהוא נורמלי? זה דבר שהוא, הרי הוא לא תורני ולא מוסרי ולא ערכי, הוא הרי גויים לא מתנהגים ככה. גויים לא עושים את זה.
גויים, אני אומר לכם, אני הייתי במעל 30 מדינות בעולם. אני כל חודשיים בערך טס לחו"ל לדרשות בחו"ל, ועוד הייתי לפני שחזרתי בתשובה בחו"ל. בחיים שלי לא ראיתי גויים. אפילו תצחקו על הגויים הרוסים, רוסיות ורוסים, לא מתנהגים ככה למבוגרים, להורים, יש להם כבוד. ופה איבדנו את זה. פה במדינה הציונית הזאת איבדנו את זה. פה במדינה את הפח השפעה, המדינה הזאת שאין בה שום מוסר ויהדות, איבדנו את זה. כי יהודי, תלמדו, יהודי שנופל למדרגה של יהודי, הוא נופל להיות יותר גרוע מגוי. תזכרו את זה. תמיד תזכרו את זה. גוי הוא באמצע. יהודי הוא כמו יונה. יונה, אם היא לא עולה, היא יורדת. יונה, כל עוד היא עולה, היא עולה. פורסת כנפיים, לא פורסת כנפיים. אם היא לא בזמן של עלייה, היא רק בירידה. יהודי שלא עולה, יורד ויורד נמוך, יורד נמוך מאוד. תזכרו את זה. גועל נפש. גועל נפש שצריך לדבר על זה, אבל עם כל הגועל נפש הזה, בית שען, ציון, אנחנו יודעים שציון, הקדוש ברוך הוא יעשה פה ניקיון אחד גדול. אז עם כל הצער שרואים את זה בית שען, עם כל הצער שיש שמצטערים בזה בית שען, לדעת, אם הגענו לדור הזה, זה גם סימן אחד טוב. זה סימן שבאה הגאולה. יש גאולה בישראל. כי אומרת הגמרא, בזמן שתראה סימנים כאלה וכאלה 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 וכאלה, וכבר הקראנו מעל מאות סימנים בשיעורים שלי בעשר שנים. אם תראה את הסימנים האלה, דע לך. משיח כאן, הגאולה קרבה, והנה תכף יבוא הגואל צדק. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. לא היה דור שעושה פו או אוף. אין לי כוח שאבא שלו מבקש ממנו להביא לו משהו. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. זה הדור הזה. ועם כל הכיף שיש את הדור הזה, הרי בגלל המוסריות, בגלל המצב התמה הזה, דווקא מכאן יוצא משיח. דווקא מהדור הזה תהיה גאולה. תראו, הגמרא בסוטה אומרת, בעקבתא דמשיחא. בזמן שיבוא משיח, מה יקרה? יקרה ככה, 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 וככה, וככה. אתה אומר לעצמך, מה, ככה באמת יהיה? כמה שנים אחורה, ככה יהיה? כן, ככה יהיה. אני לא מאמין שיהיה. היום זה כבר קורה, תאמין או לא, רוצה לקבל או לא, אתה נאור שכמוך, אתה לא רואה את החושך, אתה אצלך הכל אור, יתמה. אתה הכל אור. איך אני אומר? הם הפכו את החושך לאור, ואנחנו יודעים שהאור זה אור, לא החושך זה אור. הם צועקים, בנו חושך לגרש. הם החושך, אותם צריך לגרש מכאן. הם הבושה הכי גדולה. הם הרסו את ארץ הקודש, אבל לשם כך הם בנו את המדינה. להכניס את החושך לארץ ישראל. להחשיך אותה. אבל קהל קדוש, אני רוצה שתדעו דבר אחד. עם כל הכאב הזה של מה שרואים, דבר אחד אני רוצה להגיד לכם. זה גם תקווה למי שמאמין בקדוש ברוך הוא ובתורה. כי אם הגענו לשם, סימן שזה הסוף. אז מה צריך לעשות? פשוט לא להיות כזה. להיות ההפך מהם. להיות שונה מהם. להיות בן תורה אמיתי. להיות צדיק אמיתי. להיות זה שרודף אחרי הצדק, גם אם אין צדק, תרדוף אותו. צדק, צדק, תרדוף. זה מה שצריך כל יהודי ויהודיה אחרי השיעור הזה פה בבית שען, לפחות להכניס לראש שלו, שגם אם יש עכשיו תת אנושיות, יש רוע גדול בעולם, אנשים נהיו מאוד רעבים. אנשים נהיו מאוד רעבים. אין יותר סובע בעולם. שימו לב, אנשים לא סביעים מכלום. הוא לא סביע לא מאשתו, לא מהזוגיות שלו הטובה, מהילדים, מכלום. הוא לא שמח, הוא לא סביע. תמיד הוא רעב, הוא רוצה עוד, עוד, עוד. מרוויח יפה, לא רוצה להרוויח עוד. הוא מוכן שתרוויח פחות והוא יותר, עוד, עוד. הוא לא סביע. זה דור של רעב גדול. כתוב, רעב גדול יהיה בארץ. דור שבא במשיח יהיה רעב גדול. וכן, מובן, לא רעב ללחם ולא צמא למים, אלא לדבר השם, נכון. ראיתי פירוש יפה לזה. אתה רואה היום אנשים, קודם כל אנשים מאוד רעבים. מה זה רעבים? תרתי משמע רעבים. כל הזמן הוא רעב. לא מספיק לו כלום. הוא רוצה עוד. עוד, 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 עוד. תמיד הוא רוצה עוד. גם על חשבונך ועל חשבונו. עוד, להרוויח עוד, לעשות עוד. עוד, עוד. הוא לא מסתפק בכלום. הוא תמיד רעב. גם אם תישאר עם פירורים של לחם, העיקר שהוא יאכל פי שתיים. אנשים רעבים, לא שבעים. זה פירוש ראשון. זה דור שבא במשיח, ככה התנהגו. מה פירוש שני? יהיה ממש רעב. אנשים יהיו רעבים. ותדעו לכם, אני לא יודע פה מי מבין עניין. אני לא יודע פה מי בקיא במה שהולך היום בחוץ. אנחנו הולכים לכיוון רעב גדול מאוד. תזכרו, הנה אני אומר לכם את זה פה בית שען.
אני מטריע בזה כבר שנים על גבי שנים, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי יודע. אני שנים על גבי שנים מטריע. אני מטריע גם בפניכם היום. תזכרו, השיעור הזה מוקלט, השיעור הזה מוסרט. אני ברוך השם לא מפחד מאף אחד ומשום דבר. רק ממי שמעליי ואיתי תמיד שוכן הקדוש ברוך הוא. הנה אני אומר לכם, מי שלא מאמין לזה יזכור את זה. אנחנו הולכים לרעב גדול מאוד. הולכים לכאוס שלא חלמנו שיגיע. קורונה היה פרומו. תזכרו את מה שאמרתי. קורונה, סגרים, בידודים, לא לצאת, להיות סגור, היה רק פרומו, הכנה למה שהולכים לחוות פה במדינה. בכל העולם. במיוחד במעבדת העולם. במעבדה שנקראת ישראל. המעבדה הכי גדולה בעולם. הניסויים הכי גדולים בעולם נעשו פה. מה שעשה מנגלה, זה לא גרם לעומת הניסויים שעשו פה. והנה אני אומר לכם כבל עם ועדה. תזכרו את מה שאמרתי. היום אנחנו בגן עדן. לעומת מה שהולך להיות, אנחנו בגן עדן. הולך להיות פה רעב גדול. הולך להיות פה כאוס גדול. הם בשנייה אחת, ביום אחד, ברגע אחד, ימוטטו פה הכל. מובילים אותנו פה להכל דיגיטלי במכשירים. מובילים אותנו פה שהכל במכשור. תזכרו את זה. מובילים אותנו ששום דבר לא במסמכים יותר. למה? מסמך זה ראייה. אז מה עושים? הכל ממוחשב. ואז ביום אחד יפילו את כל המחשבים. ואין לך ראייה ששום דבר שייך לך. תזכרו את זה. זה כבר קורה. הכל בשליטה. לא שלך. כל מה שאתם רואים פה את המלחמה ימין ושמאל, חרטה ברטה. אין פה מלחמה של ימין ושמאל. יש פה מלחמה על שליטה אחת ועל מלחמה אחת בדת, בדת ישראל קודש. תזכרו את זה. ובתקופה כזו שהולכים לכזה רעב, אני מציע לכל אחד ממכם לעשות דבר אחד. ואין לנו על מי להישען, אלא לאבינו שבשמיים. לחיות ולהתחזק רק באמונה. רק באמונה. היום כל הכבישים מרושת, הכל מרושת מצלמות, לא של מהירות. מצלמות של זיהוי לוחית רישוי. לפני 3 שנים הוא אומר לי, היה קורונה. תשמע, חשוב לדעת. לא תגידו מחר לא ידעתי. אני האחרון הקונספירטורים שיש בעולם. מי שמכיר את השיעורים שלי, אין אצלי לא קונספירציות ולא השערות ולא דמיונות. הכל מוסר. כל השיעורים שלי ואני גאה בהם זה רק מוסר. מוסר וערכים. אבל ואבל חשוב מאוד. בקורונה עשו ניסוי קטן לראות איך התנהגנו. היה אפשר עוד לתחמן את השוטרים, יצאתי, לא יצאתי. איכון, בידוד, עונש. בינתיים הם עשו, ב3 שנים האלה, כל המדינה מרושתת מצלמות. כל מקום שאתה הולך, מצלמה. כל מקום שאתה נוסע, מצלמה. כל יציאה מעיר, מצלמה. מצלמות. אם תהיה מגפה חדשה, וכנראה שתהיה מגפה חדשה, כנראה שתהיה עוד מגפה, כבר לא תוכל להגיד, אני לא שם, לא הייתי. היום כל רכב יש לו בעל רכב. ובעל רכב שינסה לצאת לאיזה מקום, ידעו שהוא יצא. אז יקלעו פה אנשים. ישלטו פה על האנשים. בנקים מפחדים שנוציא כסף מהם. הופכים להפוך הכל לווירטואלי. לא יהיה כסף. זה אחד הסימנים שבא בו משיח. לא יהיה כסף, לא יהיה דבר כזה שטרות ומטבעות. מאז בריאת העולם היה שטרות ומטבעות. אתה רואה ארכיאולוגים מוציאים לך מהאדמה מטבעות, זהב וכסף. לא יהיה. יהיה הכל בטלפון. ואז יורידו לך את ההחזקת מזומן בבית מ-200 ל-50. אם הלך יותר מ-50 אתה עבריין. ואז מ-50 לעוד יותר ועוד יותר עד שכבר ייעלם הכסף. ואז יהיה מטבע אחד. ואז הכל יהיה ממוחשב. ואין לך כלום ביד. וביום אחד יהיה לך איפוס. ינתקו הכל.
כבר עושים ניסויים במקומות מסוימים, מנתקים חשמל פעם, בפה, לראות איך, מה, מו, מי, התגובות. זה הכל מעבדה. ואז יום אחד יתנתק הכל, ואז אין לך כסף, והכסף בבנק. ויהיה איפוס, אין זיכרון. כל הזיכרונות היו באיזה מקום בים, באיזה שרתים, באיזה לב ים. ופה מפעלים נשרפים על ימין ושמאל, מפעל עכשיו, ש-25% מכמות החיסונים באמריקה היה בו, נשרף כליל, אין לך גם ראיות עכשיו במפעל הזה. מה היה? מה לא היה? כאילו לא היה. ושיהיה את האיפוס הזה והכל יתנתק ולא יהיה חשמל, והשרתים יפלו, אתה לא משנה כמה היה לך, לך תוכיח שהיה לך. אין לך. זה הכל הולך להיות וירטואלי בשביל סיבה, צדיק שלי. בשביל סיבה אחת, זה לא הם שולטים, זה הקדוש ברוך הוא שולט על הכל. למה? כי הקדוש ברוך הוא מאס כבר באיך שאנחנו מתנהגים. הקדוש ברוך הוא מאס בחוסר כיבוד הורים. הקדוש ברוך הוא מאס בחוצפה יסגה שצעיר נותן סתירות למבוגר. הקדוש ברוך הוא מאס שהיום בחמש לחיצות בטלפון אתה רואה את הסרט הכי זוועתי, הכי מסריח, הכי איך, הכי... הרשת מלאה בדם, מלאה בצהוב, מלאה בלכלוך, מלאה בזה גומר את זה וזה גומר את זה וזה מפיל את זה וזה מלכלך את זה וזה מקליט את זה וזה מפיץ את זה. מה זה? זה בני אדם? זה הרי עברנו על כל ההלכות והתורה. לא נשאר פה שום דבר שהוא אנושי ואדם. הפכנו להיות תת-אנושיים וחסרי אדם. לא, אין. מה זה אדם? אדם זה א', ד', מ'. מה זה א'? א' זה האלוקים ואתה דם. האלוקים בלי דם. הוא רק א'. הוא אחד. אנחנו עם השם של השם א' אחד ודם. ומה אנחנו עושים פה? מוצצים את הדם אחד של השני כאן. מי צריך אנשים? בשביל זה יש אדם? שנוכל אחד את השני ונשתה אחד לשני את הדם? איבדנו את א', נשארנו רק דם. כל היום רק דם. הקדוש ברוך הוא אומר, איבדתם את א', איבדתם אותי, אני אאבד אתכם. אתם תתאבדו פה. אתם תגמרו פה. אני אעשה עולם חדש. ציון תיחרש. אני אעשה חורשה של ציון. אני אעשה הכל מחדש. אני אפתח שוב את האדמה. אני שוב אעשה פה חידוש לאדמה הזאת. ואני אזריע בה, אני אשאיר בה אנשים טובים שיצמיחו דברים טובים. כי אם אנחנו, זה לא יקרה, שתבין, אם זה לא יקרה שהסוף הזה, המיוחל, יגיע, אנחנו נלך לתאומות כאלה שלא חלמנו שנגיע. אני אומר לך, אם אנחנו, אני לפני שנה חשבתי שהגענו לשיא השפל, אמרתי זהו, מכאן אין מה לרדת, ועוד חודש עבר ומשהו חדש, ועוד חודש ומשהו חדש, ואתה מגיע להיום, ואתה אומר, בואי נע, בינה מלאכותית, מה אין היום? אנשים לא יעבדו, לא יצאו לעבוד, לא יעבודה, יעבדו רובוטים. אז לא יהיה כבר עבודה, לא יהיה זה, לא יהיה פה, לא, אתה הולך, אנחנו הולכים למקום שהקדוש ברוך הוא מחדש את הארץ. יש מעל שתי גמרות, והגמרה אומרת שהקדוש ברוך הוא מפעיל את הרשעים בסוף הדורות, הם ודאי שישלמו על זה, כדי לחרוש את הארץ, כדי לחדש את הארץ. חדש ימינו, כקדם, כברי, שונה. כל מה שעכשיו קורה פה זה כדי שנהיה זכאים, נהיה מזרע קודש, שנתקדש ונקדש את עצמנו, להיות זכאים בדור הזה שהוא הולך להיגמר. כל הדורות כולם שסבלו, בדור האחרון יסבלו עוד כל אלפי שנים שסבלו כולם ביחד. כל מה שראית מבריאת העולם, סבל בעולם, זה אומר הזוהר. כל הסבל בעולם שראית, מבריאת העולם ועד הדור האחרון, זה סבל אחד. קח את הדור האחרון, עשרות שנים בודדות, כל הסבל שעברו כל השנים, תרכז אותם, שווה לזה, יהיה בדור אחד. זה הדור שלנו. סבל כזה לא ראית בחיים שלך. אני לא יודע כמה אתה סובל או לא סובל, ואני מקווה שאתה לא סובל בכלל. אבל אני לא מכיר מישהו שלא סובל היום. וכל אחד מהסיבה שלו. ותשאל אותו כמה זה מוצדק מאוד מאוד. הגענו למצב, למה הגענו לזה? כי הגענו לתת מוסר.
הגענו שאנחנו מהדם הפכנו להיות רק דם. אין א', אין השם. אם היה השם היינו מתנהגים יפה. אם היה השם היינו מוסריים. אם היה השם היינו אוהבים. אם היה השם היינו שותקים, היינו מרחמים, היינו מבטרים. אבל אנחנו כבר לא. אנחנו מוצצים את הדם אחד של השני. אתה יודע מתי אנשים נרגעים? שרואים אותו שוכב על הרצפה. גם היום כבר לא נרגעים מזה. עדיין דורכים עליו שהוא על הרצפה. יראו לי סרטון של אחד הרביץ לי מישהו. המישהו הזה שוכב על הרצפה, גמור. איך קוראים לך צדיק? אושרי. אושרי אהוב שלי. אתה חבר של אליאב כהן. יראו לי סרטון של אחד שוכב על הרצפה, גמור, גמור, כבר גמור, אושרי, אתה כבר רואה בן אדם מת. אז החבר שלו בא ואומר לו, גמרת אותו, אומר לו, כן, לא גמרת אותו, אומר לו, ודרך לו על הראש. זאת אומרת, גם שאדם כבר גמור על הרצפה, מלך תרחם שהוא גמור. גם של הרצפה אתה לא מרחם עליו. כאילו, איזה דור הגענו? אדם כבר על הרצפה, כבר גמרת אותו, השפלת אותו, זהו, סיימת אותו. לעשות וידוי הריגה. יש איזו אישה רשאית, גמרה את בעלה, גמרה אותו. גירושים שהשאירה אותו, יושן במלונה של כלב. הבן אדם, אין לו איפה לגור. 52 שנה הבן אדם עובד, בפרך. עובד קשה, לא נהנה יום אחד, גידל ילדים לתפארת. עבר גירושים מכוערים וקשים, אבל היה סותם את הפה שלו, משלם, נותן, הכל. גמרה אותו, הגיע למצב של אירוע מוחי קשה בבית חולים. היא אמרה, טוב, אני רוצה ללכת לבקר אותו. אני רוצה לראות מה איתו, לבקר אותו. אז בכתה, סקן. הגיע לבית חולים, ראתה אותו גמור, מורדם ומונשם, טיפול נמרץ, מצב קשה. חשבו טוב, תגיד מסכן, די מספיק, נסיים עם כל המלחמה הזאת. מה אמרה? תדאגו שאני אהיה אפוטרופוס על הבנק שלו, כי יש לו כמה סכום להעביר לי בראשון לחודש, שאני אוכל להעביר לעצמי, ואני לא צריך שמישהו יעביר בשבילי. הרצחת וגם ירשת? זה דור! זה אנשים! זה בני אדם! לא מספיק הבאת אותו למצב אנוש, הוא כנראה הולך לשבת על כיסא גלגלים, או להיות חס ושלום. אני מקווה מאוד שהוא יקום בריא ושלם בלי נזק. אבל שניות ארוכות הוא היה בלי חמצן במוח. זה נזק בלתי הפיך. לא רק שהבאת אותו למצב הזה. גם הרצחת וגם ירשת? לא רק שאני ארצח אותו, אני גם ירש מה שרצחתי אותו? זה דור זה. זה דור, אומרת הגמרא שדומה לדור היא זבל. זבל! פח השפעה של אנשים. דור שאין בו מוסר וערכים. אז כמה זה יכול להימשך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחכה לכם, חכה לכם, אבל די. די, אני עושה סדר. והסדר הזה, לחרוש את הארץ. ולהתחיל הכל מחדש, שנאמר, להחזיר עטרה ליושנה. לכן קהל קדוש בית שאן, היה לי מאוד מאוד חשוב בחצי שעה הראשונה הזו, של השיעור, בחצי שיעור ראשון שלי, קודם כל לגעת בנקודה הזו, המאוד כואבת, המאוד חשובה, שכל אחד ואחד פה מרגיש, יודע, חווה אותה, בין על בשרו, בין על בשר חברו, שכמה דרדור אנחנו נמצאים בדור כזה מדורדר, בכזה אגום, בכזה זעום, בכזה מזועם. אז קודם כל לדעת את זה, שעם כל הכאב שלאן שהגענו, החשיבות היא לא להיות חלק מזה. זאת אומרת, אנחנו חלק מהדור הזה, אבל לא חלק מהגועל נפש הזה. נכון, אני נמצא בכביש, שאני בכביש הזה חלק מהכביש הזה, אני חלק מהרכבים בכביש הזה, אבל אני משתדל להתנהג יפה בכביש הזה. כולם משוגעים, כולם מטורפים, כולם נוסעים פה במהירות, כולם חולים, כולם אחד את השני דופקים ונוגסים, ואני אסע בשקט בשקט, בשקט בשקט, בשקט בשקט בביטחה, עם כל הקושי, נכון, אבל אני יגיע בטוח, אני יגיע ליעד, בריא ושלם. וזה אומרת הגמרא, מי שיסע בדרכו של השם, שישאר בדרך המלך, ולא ילך אחר הזרם, אחר ראות עיניו, אחר הגועל נפש שיש היום בדור שלנו. קהל קדוש, היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת בחצי שיעור הזה. מאוד מאוד. חשוב לי שתדעו שאנחנו הולכים למקום לא פשוט, חשוב לי שתהיו מוכנים, חשוב לי שתדעו שמה שקורה בצפון ומה שקורה בכל מקום זה גרם מטון שהולך להיות. אנחנו הולכים למקום לא טוב, הולכים למקום חשוך. רבותיי, אני לא עושה תפקידו של נוח ואני לא שום איש,
אני פשוט, רונן הפשוט, שאוהב פה את כולכם, אומר לכם, נוח צעק 120 שנה ולא הקשיבו לו. אני צועק כמעט 10 שנים, ובמיוחד בשלוש שנים האחרונות, 4 שנים, אני צועק את זה. אני זועק את זה, חבר'ה, תתעוררו. תתעוררו כי איבדנו את זה. איבדנו את עצמנו בזה שאיבדנו את הדרך של הקדוש ברוך הוא. ומי שמאבד את דרך הקדוש ברוך הוא, ודאי לי שהוא מאבד את זה. איבדנו את זה. אני אומר לכם, עם כובע, עם זקן, אני אומר לכם עם הז'קט הזה, עם השחור לבן, אומר לכם, השם עדי, אני מתכוון לזה, ומי שרוצה, שיעשה עם זה מה שהוא רוצה. אני יכול לאחל לכם רק דבר אחד אחרי השיעור הזה, שנחזור להיות בני אדם, לפני הכל בעולם. לפני כיפה וזקן ופאות, בני אדם. להפסיק למצוץ את הדם אחד של השני. שנהיה עם האלף, אדם. שנהיה בני אדם. אז עם כל הרע הזה, ועם כל התסריט השחור הזה, שהוא באמת תסריט בר קיימה, אני אומר לכם שתשמחו שזה הגיע לכאן, לשם, לזה, לזמן הזה. כי סימן שאנחנו בסוף. סימן שהולך לבוא פה משיח צדקנו שיתגלה במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, בחצי השיעור השני שלי, אני רוצה להקריא לכם משהו שאם נקיים אותו, ודאי לי שנשאר לראות משיח צדקנו. כי כך אמרה תורה, וכל המכבד אביו ואמו, ואינו גורם לסבלותם, ואינו מביישם או מנבלם, אתה לא מבייש את אבא, או לא מנבל אותו, אתה לא מצער אותו, בידוע שזכות הוא שעוד יש קיום לעולם. בזכות אנשים כמוך, יש קיום לעולם. אפשר שעדיין ישאר קיים. למה? כי אתה עושה צדק. שבא אביו לעולמו והביאו, יש מהחצופים מהזה פנים שיגידו, מי ביקש מאיתו זאת? יש חצופים אומרים, מה, אני ביקשתי מאבא שלי שיביא אותי? הביא אותי זה בעיה שלו. אומרת הגמרא, זה הרי מעזי פנים שאינם מזרע ישראל, שאומרים כדבר הזה. ומזרע ישראל מי הם? שעושים כבוד להוריהם, שנותן כבוד, שעושה לאבא שלו כבוד, שעושה לו כבוד רם ונישא, שמעלל ומשבח אותו בכל רגע ורגע בחייו. זה יהודי. זה זכות להיות קיים. זה הרי, רבותיי, באמת, חם לי איתכם תרתי משמע פה, השתבח שם מולד. חמש. אני רוצה להגיד לכם, אני ביום שישי עם הבן שלי הייתי איתו בבריכת אינטקס בחצר. עשיתי לו, אושרי תקשיב חיים שלי, עשיתי לבן הקטן שלי, עשיתי לו שיחת חיזוק, רבע שעה שיחת חיזוק. הילד אמר לי, וואו, אבא, אני מתחזק תמיד, שומע את השיעורים שלך תמיד, אבל אבא, מה עשיתם לי? אמר לי, אבא, אני יכול לבקש בקשה אחרי השיחה? אז אמרתי לו, מה החיים שלי ליהדוש? אמר לי, אתם יכולים לתת את זה בשיעור? תעשו מזה תקציר. אמרתי לו, חיים, תקציר של רבע שעה זה שיעור בפני עצמו. בואו תשמעו מה אמרתי לו. אמרתי לו ליד, מה אני מחנך אתכם תמיד? אל תהיו כפויי טובה. אושרי, כל החיים אני אומר להם. תיזהר להיות כפוי טובה. תעריך אנשים טובים, שמור על אנשים טובים, ומי שלא טוב, תשמר ממנו. אל תשמור אותו קרוב למרות שהוא לא טוב כי הוא קרוב. תשמר ממנו. לא כל קרוב זה טוב. טוב, שיהיה קרוב. לא קרוב טוב. תשמר. אמרתי לו דבר אחד בחיים, אתה רוצה שהשטן לא ירקוד סביבך? אל תהיה כפוי טובה. למה? תראו מה המדרש אומר. המדרש אומר, כל מי שמשיב רעה תחת טובה לחברו, שנאמר במשלי, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו, אומר המדרש, כל מי שמשיב רעה על טובה שמקבל, כפוי טובה, שטן מורשה לרקוד סביבו. אפילו כל התורה מקיימו. אדם מקיים את כל התורה, מחזיק בכל התורה, כל התורה בידיים שלו,
גאון עולם בקי יודע הכל בשלופים, ידיעות מטורפות, יותר מידיעות אחרונות, יש לו גם ראשונות. גאון עולם, אושרי. הבן אדם מקיים הכל מהכל חסיד של השם. אבל יש בידו כפיות טובה, מותר השטן רוקד סביבו. מה זה רוקד סביבו? בוא תשמע. הבאתי לה, אני לא, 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 לא יכול להגיד לך את השמות במצלמה פה, הבאתי לבן שלי דוגמאות מהחיים. בוא תשמע. אני מכיר מישהו, כן? איזה אח, שהם איזה, הם חמישה או שישה אחים, חלקם בנות, חלקם בנים, ואחד מהאחים שם עזר לאח המון. המון עזר לו, המון עזר לו. מה זה המון עזר לו? כסף, הגנה. אני מדבר איתך ברמה שאם מישהו היה מתעסק עם אח שלו, כן, זה לא אנשים דתיים, סבבה? זה לא, אין קשר לדתיים, כן? צור רגע מהאטמוספירה של דת, חילונים דתיים. היה מגן על אח שלו, מכה, את מי שמתעסק עם אח שלו, מכה. לא מדבר איתך על ילדים בגן. מדבר איתך גיל מבוגר, דברו על אח שלי, הולך עם אקדח, ולא קפצונים. הולך אליו, שובר אותו. נתתי לו דוגמה כזאת על מישהו שאני מכיר, הוא לא מכיר, אבל אמרתי לו, תראה, שנים על גבי שנים, האח הזה רק שמר, ותמך, ונתן, ועזר, וסידר לו, וקנה לו, ועשה לו, ותמך בו, ונתן לו, ושמר, ומה שאתה רוצה. והאח הזה, יום אחד, החזיר רעה תחת טובה לאח שלו. מה זה רעה? רעה, רעה. האח הזה נפגע, בא אליי בשיעור בנתניה, סיפר לי את זה. אמר לי רבנו, נו איפה הצדק? אמרתי לו, אל תחפש, בעולם הזה אין צדק. בעולם הזה תעשה טוב, תקבל רע. אבל דע לך, זה שישיב רע, לא יראה טובה. כל החיים שלו, כל מה שהוא יעשה, השטן יעשה בשבילו. לא הוא יעשה. הוא יחשוב שהוא עושה. השטן יעשה בשבילו. והיום האח הזה סיפר לי על אותו אח שלו. אמר לי, השם ירחם, הוא נפל מכל נכסיו. אין לו מה לאכול ולשתות, אין לו חברים, אין לו אנשים. בעיות עם הילדים הגדולים, עם הילדים הקטנים. עברו, אמר לי, עברו, תראה, עברו איזה 8-9 שנים. 7 שנים, זה חבר ילדות שלי, כן? גדלתי איתו ביחד בנתניה. אומר, אנחנו באותו גיל, נתון 82. אמר לי, אני רוצה להגיד לך, רבנו, הוא גדול, הוא קטן ממני בשנה אחת, שנתיים. אבל מה שאני רואה שקורה לו בזמן האחרון, השטן פירק אותו. לא נשאר לו כלום. כלום. אז לא משנה מי זה, מה זה. קיבלת טוב, אל תחזירה. אחרת לא תשים לב, אתה מתפרק. נתתי לו עוד דוגמה. נתתי לו דוגמה על איזה אישה שכל מה שבעלה לא נתן לה, אמרה לו, לא מספיק לי, אתה לא עושה לי, אתה לא קונה לי, אתה לא נותן לי. אמרתי לו, עכשיו גם אני, סיפורים אמרתי לו מהחיים אישיים שאני מכיר אותם, אולי אתה לא מכיר, אני מכיר. והבן אדם הזה כבר לא סבל את אותה אישה שכל הזמן רק בכתה וקינטרה ברמה של זוועה, שלא משנה מה תיתן לה, לא מספיק לה. בסוף הזוג הזה התגרש, ברוך השם, גט זה גם טוב, יש גירושים שהם לטובה באופן אבסולוטי. חס שלום, זה דבר אחרון שצריך להגיע אליו, שאף אחד לא ידע ממנו, שלא נגיע לזה בשום בית בישראל. אבל יש גירושים שכבר אי אפשר לשרוד אותם, ולכן כתוב גט. גט זה, יש כאלה שגם טוב. וסיפרתי לו על האישה הזו, ולאן היא הגיעה היום, להשם ירחם. אמרתי לו, ודע לך, אני מכיר את האיש הזה. הוא נתן לה בתור גרוש הכל, את הבית, ממון, כסף, רכב, כסף, עוצה, מה שאתה לא רוצה. וגם על זה היא לא אמרה לו תודה. היה בוחד, היה אומר לי, רבנו, לפי החוק, משמורת משותפת, חצי זמן, לא צריך לתת לה מזונות. יש בית, יש חוב על הבית, זה פלוס מינוס, צריך לתת לה את ההפרש. אומר, השארת הבית, רבנו, נתתי לה הכל. 20,000 בחודש, 25, מה שהיא רוצה. רק, נתתי לה הכל, רק לא אותי, די. וגם על זה הייתה מתלוננת, אתה גנב, אתה רמאי, אתה שקרן, אתה לא, אתה ככה, אתה לא... בסוף היא נשארה לבד בלי שום דבר.
זה הסוף של כפוי טובה. נתתי לו עוד דוגמה. יש בחור אחד שאני מכיר אותו, היה לו בן בית בבית מעל 16 שנה. 16 שנה חבר ואח, יושן, אוכל, גורס אצלו. בלו לבלים. על האש כל יומיים. מפנק אותו. אחרי 16 שנה של חברות, החבר שלו התגרש. התגרש החבר, והוא עדיין יהיה לי איתו מערכת של חברות. אני בטלפון, איך אתה, דואג לך, שמעתי שאתה קצת בחובות, כל בזה יעבור. לא עבר כמה חודשים, מה גיל הבעל? שהחבר שלו 16 שנה שהיה אוכל אצלו בבית, יושן אצלו בבית, הולך עם גרושתו. בסוף לא הסתדר, אבל כל החברים של אותו אחד, מה אומרים עליו? הולך עם גרושתו, איך נביא אותו אלינו הביתה? זה יבוא אלינו הביתה, אם אשתו של החבר הכי טוב שלו, הוא יסתכל עליה ועז, מה איתנו? פחדים להכניס אותו הביתה. זאת אומרת, תראה מה יצא מכפיות טובה. בסוף את מה שלא שלך לא קיבלת, את מה שהיה לך איבדת, ואת גם מה שקצת היה כבוד כלפיך כבר לא נשאר אליך. למה? כי אתה שאתה כפוי טובה, מה שרוקט סביבך זה השטן סביבך. זה כבר לא אתה. למה? כי אתה כפוי טובה. וכפוי טובה לא תמוש רע מביתו. אז הוא התחזק הבן שלי, אמר לי, אבא, תחלת את דרשה כזו. רבותיי, אם התחזקתם מזה, שכפוי טובה לא תוצא הרעה ממנו והשטן רוקד סביבו, אומר החזון איש, ויש כפוי טובה אחד, כששומע על כפויי טובה, מעניין בראשו. יש אחד שומע שיש אחד כפוי טובה, אז הוא אומר, וואלה, כפוי טובה, מגיע לו רע, וואלה, צדק, יש צדק. בוא, פה, אם זה קרה לו ככה, יש צדק. אומר, ולא שם לב, שעובר על הכפיות טובה הגדולה שבתורה, וזה שאינו מכבד אביו ואמו. רבותיי, בית שאן, אני לא מדבר על אבא שעזב ילדים, בסדר? אני לא מדבר על אמא שנטשה את הילדים. אני לא מדבר עכשיו, תצאו מזה רגע, בסדר? אני יודע שיש כאלה בשיעורים העירים לי, ואני מקבל את זה. אני אדם שיודע לקבל הערות שהן בונות. אני מקבל את זה. אני מקבל את זה באהבה. יש כאלה פעמים אומרים, נשמע, אתה מדבר על כיבוד הורים, כיבוד הורים, אבל יודע כמה יש הורים היום שנוטשים את הילדים, שלא דואגים לילדים, שלא מחנכים את הילדים, שזרקו את הילדים, שביישו את הילדים. בואו אני אספר לכם משהו. הנה זה מצולם, אני לא מתבייש. לא היה צעד בחיים שעשיתי ולא שיתפתי את הילדים שלי. אם אתם לא בעד, אני לא עושה. אם אתם לא עושים. אנחנו עושים צעדים ביחד. זה הסכם בינינו. אני לא מאכזב אותך, אתה לא מאכזב אותי. עשינו מה שעשינו ביחד. אנחנו ביחד, אינפוזיה, חבל הטבור. יש חותכים, אצלנו זה לא נחתך. לא צריך שיהיה לי בטן. יש לנו חבל טבור רוחני. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, אל תיפרגו ממני, יש כאלה שנפגעים. מלא תגובות אני מקבל. אתה לא יודע איזה אמא יש לי, איזה אבא יש לי. לא על אלה דיברתי. דיברתי על הורים שנתנו לכם חיים, על הורים שהשקיעו בכם, על הורים שחיממו אתכם בחום ואהבה. אני אתמול, מוצאי שבת, העירו לי על זה שהאימהות היום משוגעות, זה לא אימהות, לא מתנהגות כמו אימהות, אין להם רגש אימהי, אין להם לב של אימא, הן לא מרגישות את הצער, אימא שלא מרגישה את הצער של הבן שלה, היא איבדה את האימהות שלה, לא יעזור לאף אחד. אמא זה לא רק להתקשר להגיד, הגעת? אני אמות עליך, אני מת עליך. זה לא אמא. אמא זה איפה שכואב לבן שלי, כואב לי. אם מישהו יחיב לבן שלי, זה כאילו יחיב לי. בית שען, לכל הנשים, העשרות ומאות שיושבים שם, אני רוצה להגיד לכם משהו לכן, לצעירות שהולכות להיות אמאות, או לאמאות שיושבות שם או הסבתות. אני רוצה להגיד לכם משהו, בין אתם כאלה או לא, אני בטוח שאתם כאלה, אתם אמהות טובות, אני בטוח, ואם לא, תתעוררו. אמא זה לא אחת שאוהבת או אומרת שהיא אוהבת. זה לא אמא. אמא זה אחת שאוהבת את מה שהבן שלה אוהב, והיא שונאת את מה שהבן שלה שונא,
והיא כואבת את מה שהבן שלה כואב, והיא בצער ממה שקורה לבן שלה אם קורה לו רע. זו אמא. אם מישהו צייר את הבן שלך, המישהו הזה צריך להיות מי שמצייר אותך. אם מישהו מצייר את הבן שלך, ואת לא מרגישה שזה מצייר אותך, אז את לא אמא. איבדת להיות אמא. תזכרו את זה, קשה לכם לשמוע, אולי רע לכם לשמוע, אולי תקומו ותצאו, בעיה שלכם. אני אומר לכם, המון ילדים היום מרגישים שיש לי אמא שילדה אותי, שהיא גידלה אותי או שמרה עליי כי לא הייתה לה ברירה. אבל היא לא אמא. היא לא אמא חמימה, היא לא אמא אוהבת, היא לא אמא תומכת. אמא זה לא להגיד לילד שלך חיים שלי, חיים של אבא, זה לא אמא. חיים של אמא, חיים של סבתא, זה לא אמא. זה לא אמא. אמא זה אם כואב לבן שלי, כואב לי. אם חסר לבן שלי, אני משלימה לו שלא יחסר לו, כי זה חסר לי. ואם מישהו מצייר את הילד שלי, הוא מצייר אותי. ואם מישהו יש לפגוע בילד שלי, אני אפגע בו כי הוא פגע בי. זו אמא, זה רגש של אמא. זו אמא אמיתית. אם את לא כזאת, את לא אמא אמיתית. את רק ילדת. ללדת זה לא עיקר. לחנך, לטפח, לשמור, לדאוג. להיות שם, זה האימהות שלנו. אתמול מוצאי שבת, אני בירושלים, בחדר יולדות של הבת שלי, בהדס עין כרם. אומר לי עמית, אח של אריה, החתן שלי, אומר לי, אני יכול להעיד על אמא שלי עדות, עדות ראשונה. הרב, שהיה לי חום, תקשיבו, מה זו אמא? שהיה לי חום, היא הייתה הולכת מתקררת בערי ירושלים, יוצאת החוצה להתקרר, ועם הגוף שלה באה לקרר את הגוף שלי. זאת אמא. שאין לה שיקולים מה יגידו, מה לא יגידו, מה יקרה. הילדים שלי לפני הכל. זאת אמא. ואם היא לא כזאת, שתבדוק את האימהות שלה. ברור לי שהיא ילדה. ברור לי שהיא ילדה אותה. למרות שגם פה כבר אני נכנס לספק. איך אפשר ללדת משהו וזה מתוכך שלך ולא למות עליו. ולדאוג לו כל החיים. איך אפשר להגיד ילד, אני אוהבת אותך, שאת לא אוהבת אותו? זה לא אמא. אמא זה אני מוכנה להישאר במלונה של כלב, ואתה תחיה בבית. ולא אני אחיה בבית ולך יישאר ספק מלונה. זאת לא אמא. תזכרו את זה. אמא זה אתם לפניי. הכל אתם לפניי, זאת אמא. אוי ואבוי אם אתם לא אמאות כאלה, או לא לקחתם אמאות כאלה לחיים. אוי ואבוי, אתם תקוע על חטא. אתם תצטרכו להיות אמא ואבא ביחד. תזכרו את זה. אחרת הילדים יצאו משובשים ואומללים. תזכרו את זה. ועם הדורות שחולפים ועוברים, הילדות היום לא רוצות להיות אמאות. הן רוצות להיות שחקניות, זנותיות, ערומות, שפתיים של מדרך, של חנייה, של נכים. הכל הן רוצות להיות, אבל לא אמאות. לכן, קהל קדוש, אמא, אמא אמיתית אושרי, זה כואב לך, כואב לי. זה לא כואב לך, אני מרחמת עליך. זה כואב לי. אומרים רבותינו, כמה יש אמאות בעולם. שדואגות שלא יישאר צלקת על הפנים של הילד. היא באה לרופא ואומרת לו, אוי, אוי, יישאר לו צלקת? מה, יהיה לו צלקת? אני אשלם כל סכום, אני רוצה שהוא יהיה יפה. שלא יהיה לו צלקות, תדאג לזה. לא יישאר לו צלקת? מה, הוא נשרף? אתה תדאג שלא יהיה קביעות? שלא יישאר צלקות, תדאג לזה. אומר, אך, כמה טיפשים אותם הורים, שדואגים שלא יהיה צלקות לילדים בחיים. אבל צולקים להם את הנפש לחיים שלמים. כמה טיפשים אותם הורים. הוא דואג שלא יהיה צלקת על הפנים. אבל הם עושים להם צלקת בפנים. וגדולה הצלקת שבנפשו של האדם, יותר משעל גופו. ספר רב אחד, שיצאו לשידוך, גבר ואישה. ושהיא יצאה לשידוך, היא הייתה לא אוספת שיער, מהסיבה שלה. ובשידוך השלישי, השיער שלה מכסה את האוזניים. אז היא בשידוך השלישי ראתה שזה מתקדם, יש מציאת חן. אז היא עשתה איזו תנועה, לא אחת שלום לגרות, אישה צדיקה הייתה.
אז היא עשתה תנועה כזאת, אושרי. כאילו לקחה את השיער, העיפה מאחורי האוזן. הוא מספר שהבחור שישב ראה פתאום את האוזן חתוכה לשניים עם תפר. האוזן הייתה חתוכה ותפר, כאילו האוזן עם תפר. אסור להראות על עצמנו, אבל קחו אוזן, תקראו אותה ואז תתפרו אותה, ככה הייתה נראית האוזן. ושהוא ראה את זה, אז הוא עשה ככה. איך. אז היא קלטה את זה מיד, הזיזה את השיער וחיסתה. אחרי 10 דקות סיימו את הכל, חזר הביתה, התקשר למשדך, ואמר לו שהשידוך מבוטל, ואני רק רוצה להגיד לך, שפעם בה שאתה מוציא בחורה לשידוך, אתם צריכים להיות ישרים וכנים. שיש לה צלקת שמאוד נראית לעין, וזה צלקת באוזן. מחר היא תשים כיסוי ראש, הצלקת הזאת תראה כל הזמן. ביטל שידוך. זה הגיע לאחד מגדולי הדור. זה היה לפני הרבה שנים. ואמר, תראו מה הוא כתב, תראו מה הוא אמר לאותו בחור. אמר, כמה כסיל וטיפש. אותו בחור. שהיה ניגל ונדחה, קיבל דיחוי, מצלקת באוזנה של אותה אישה, ולא שם לב שהייתה אוזנה שלה צדיקה וקדושה. אומר, כמה טיפשו, שהוא יודע שהיא הייתה צדקת, אז היה לה רק צלקת. מה הוא היה מעדיף? אוזן שלמה, אבל בפנים מצולקת? מאשר אוזן מצולקת, אבל מקודשת. הוא התייחס על האוזן המכוערת. אמר לו אותו רב, כמה טיפש אתה, שיש כאלה נשים עם אוזניים יפות, שלמות, לא גדולות. ממש מצוירות. אבל מה שהם שמעו באוזן הזאת, זה בושות וחרפות וגועל נפש אחד גדול. על זה לא מתייחסים. תמיד מסתכלים על הבחוץ. אתה יודע איזה צלקות יש בפנים? הורים דואגים שלא יצלקת לבן שלה. אוי ואבוי, שלא יהיה סימן שמחר בשידוך ירצו אותו. שלא יגידו לו לא על זה שיש לו איזה חטח על הפנים או איזה פנס. תאמיני לי, אם הפנס הזה ירצו אותו, ואני מכיר אנשים עם פנסים שהתחתנו ומאושרים. אבל יש אנשים בלי פנסים, יפים, יפי תואר. אושרי שיש להם פנסים בפנים. פנסים שאי אפשר למחוק אותם. והפנסים האלה גמרו להם את החיים. לפנסים האלה, לצלקות האלה, צריך לדאוג בחיים. תזכרו את זה. לכן, בית שען, לסיום השיעור הזה, קהל קדוש, קהל אהוב, בית שען, אם יש לכם הורים טובים, אם יש לכם הורים אוהבים, אם יש לכם הורים מוסרים נפש, שאצלו בחיים הכל זה אצלי, קודם כל הילדים. הילד שלי קודם כל. שום דבר לא לפניו. אני מכיר בחור שהתחתן פעם שנייה, ואמר לי לשידוך שלו, לאישה שלו בשידוך, אמר לה, תקשיבי גברת, אתי, לא אתי, לכולם הצפתי תנאי אחד, הילדים שלי לפנייך. אני אתן לך, אני אעשה לך, אני אוקיר לך, אני אפנק אותך, אני אעשה לך, כל מה שאני מתחייב בחופה, בכתובה יהיה לך. אבל תדעי, הילדים שלי לפנייך. זה התנאי שלי. רוצה להמשיך בבקשה, לא רוצה, היה נעים להכיר. סלם עליכום ועליכום סלם. ברוסית, דסוידניה. ואם לא מתאים לך גם, צ'או צ'או, ביי ביי. יש לך אבא כזה, איך אתה יכול לזלזל בו? יש לך אמא כזאת, איך אפשר לזלזל בה? היום הורים טובים לא מובן מאליו בחיים, תזכרו את זה. היום אבא שמוכן למות למד הילדים, שזה כבר לא מובן מאליו. לפני זה היה מובן. אנחנו בדור האחרון. זה כבר לא מובן מאליו. לכן יש לכם הורים טובים, תעריכו אותם. תכבדו אותם. תרדפו אחריהם. תרוצו אליהם. תקומו שהם נכנסים. זה רק כמה אתם אוהבים ומכבדים. אל תהיו אדישים לזה. כי יום אחד הם לא ייכנסו בבית. יום אחד הם לא ידפקו כבר בדלת. יום אחד כבר אי אפשר יהיה לבקר אותם וללכת אליהם. זה יהיה פעם בי, להיכנס לבית העלמין, לנטול ידיים, להשתתח. על מצבה, לא על גוף. אל תהיו אלה שמאבדים אחרי זה נזכרים ומעריכים. תעריכו אותם שהם קיימים. אתם רוצים להישאר בדור הזה שבא בו משיח?
דבר אחד אני מבקש ממכם. יש לכם מורים טובים, תעריכו אותם. תכבדו אותם. אל תוותרו עליהם. אתמול חזרתי מהדסה עין כרם בלילה. 2:30 הייתי בכביש 6. והבן שלי ישב מאחורה עם האישה לעתיד. ואני ישבתי מקדימה, שמתי להם ככה שירים. ואז הנמחתי רגע בדרך חזרה ו... דיברנו על איזה נושא שהיה ככה כאוב לי, וככה שוחחתי עם הבן שלי על הנושא הזה שהיה כאוב לי. אני אחד שמודה, אני רגיש, ואני מאוד רגיש לסביבה שלי גם. כשאני שומע שמישהו אין צדק כלפיו, מרגיש לי מאוד קשה, לא פשוט. אני לא... קשה לי עם זה. אני לא שותק לזה. ואז... אמרתי לבן שלי, אין צדק בעולם הזה. העולם הזה הכל הפוך. בעולם הזה הכל הפוך. האמת בעולם הזה הפוכה מה שאתה יודע. יש רק אמת אחת של השם. וכאב לי, אוריאלוש, כאב לי. ואמר לי, אבא, פרגן לי, אבא, יש לך לב טוב מדי, וזה וזה וזה. אין דבר. אתה כבר רגיל לזה. אמרתי לו, נכון. הגברתי את המוזיקה, המשכתי לנסוע. פתאום מהספסל האחורי זינק אליי. באמצע הכביש, אני על מהירות, לא אגיד איזה שלא יתפסו אותי עליכם. החיים שלי, הוא בא אליי, נשק לי את הידיים 200 פעם. נשק לי את הדמעות, את הלחיים. כאן, על השפה כבר היה. אמר לי, אבא, אני מעריץ אותך. אני גאה בך, אתה... זה. הלאה, עוזב את הבית עוד חודש, קשה לי. לא פשוט, שמה. מה, אני בלילה הולך אליו, אני בבוקר מהיר אותו עם מסאז' על הגב, דורך עליו. איזה עכשיו פתאום יעוף לי מהבית, יאללה. הוא אומר עכשיו לאשתו לעתיד, מה אומר לה באוטו? בסדר, עוד חודש יעבור מהר, ואני... יאללה, שלא... אלה, אתה... תגיד שהוא ישמע את זה, תגיד רגע. אתה מבין, הורים נורמליים עושים הכל למען הילדים. אז מחר לא לכבד הורים כאלה? לא לאהוב אותם? זה כפיות טובה. אתה על כפיות טובה, אתה אומר, וואי, וואי, אתה מצדיק, מגיע לו רע, מגיע לו... אבל אתה לא שם לב שאתה כפוי טובה. אתה אומר לאבא שלך, לא. אתה אומר לאבא שלך, אין לי כוח. לא עכשיו. אתה לא מתבייש? מי אתה בכלל? אבא שלך פעם אמר, אין לי כוח בשבילך. אבא שלך פעם אמר, אני מזיע יותר מדי בשבילך. אף פעם. אז אתה קצת מזיע בשבילו, איזה זכות זו. מה, אתה מנבל אותו ככה, אתה מבייש אותו. אושר, יש לי אנשים אומרים לי, אני לא מבקש מהבן שלי טובות. למה? הוא אומר, אני יודע שהוא יענה לי לא יפה. אני יודע שהוא לא יעשה לי. אז אני מונע ממני את העצבים, הכעס והפגיעה. אני לא מבקש בנו בכלל, שום בקשה. בוגול נפש. בית שאן, שההורים שלנו יהיו כתר לראשנו. שאנשים מבוגרים יהיו תמיד דבר רם ונישא בחיינו. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן. מכבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אל תהיו חצופים וחוצפנים. אל תהיו כפויי טובה בחיים. אנחנו הולכים לכיוון רע מאוד, הכי רע שיש בעולם. זו כנראה
רק ההתחלה. ואני אומר לכם, מציע לכם ומבקש מכם, אם אתם רוצים לשרוד ולהישאר כאן, להיות הנורמלים כאן, ועדיין להיות הזכאים שכאן, קבלו עצמכם אחרי השיעור הזה. אני למבוגרים לא עונה, אני מבוגרים מכבד. בושה שצריך לעשות שיעור תורה על זה. פעם לא היה צריך לדבר על זה, היה אפשר לדבר על חידושים, פלפולים. היום צריך להזכיר לנו את מה שלפני 40 שנה כולם היו יודעים. אבל בדור כזה, שאיבדנו את זה בית שען, אבדה צריך לדעת להשיב. אבדה צריך לדעת להשיב. ואנחנו פה להשיב אבדה. כי נאבדה תורתנו, איבדנו מוסרנו, איבדנו את הערכים של יהדותנו ותורתנו, של עמנו הקדוש. ואותה בזכות אושרי המתוק, ודומיו שמזמינים שיעורי תורה, אנחנו כולנו באים להשיב. ובשיעור הזה הייתה לי מטרה אחת, אחת ברורה, מוצקת, יצוקה על יסודות השיעור הזה. וזה את המבוגרים מאיתנו, בין השכנים, בין הזקנים, בין המבוגרים האלה שיושבים כאן, שואלים לרחבים, ומדי פעם טועים. או מאותתים שמאלה ולוקחים ימינה. או לא שמים לב שחותכים. סתמו את הפה שלכם. תכבדו אותם. תנו להם לגשת ולנסוע קדימה. צאו תעזרו להם, תסחבו אותם. תסחבו להם! אל תסחבו מהם. תנו כבוד לאנשים מבוגרים, במיוחד שזה ההורים שלכם. הם נראים ככה עייפים וזקנים בגללכם. הם מותשים ומזיעים בשבילכם. הגעתם לאט שהגעתם, עד הלום. רק בזכות דבר אחד. שהם היו מוכנים לחיות וגם למות למענכם. שאת זה לא תשכחו להם. אף פעם בחיים שלכם. אחרי השיעור הזה, תהיו אנשים מכובדים. ולהיות מכובד, בשביל להיות מכובד, צריך להתחיל לכבד אנשים. שנהיה כאלה, שלא נשכח את זה. אל תוותרו על המוסר הזה. תשקיעו בילדים שלכם. תשקיעו בהורים שלכם. תשקיעו במי שבאמת עשה בשבילכם. ולאלה שלא עשו, תעשו פרסה אחור הפנה. יש אנשים טובים שצריך לעזור להם בחיים. אלה שעזרת להם ובגדו בך, תיזהר מהם. לצערי יש הרבה כאלה היום. אויבי איש, אנשי ביתו. אבל אם יש טובים, שמור עליהם. במיוחד אם הם נאמנים לך. אם הם ההורים שלך, שאף פעם לא עזבו אותך. שאתה בכית, הם בכו איתך. שאתה שמחת, הם שמחו איתך. והם עשו הכל שתפסיק לבכות. ורק תשמח בחיים שלך. אם יש לך הורים כאלה, לך תנגב להם את הדמעות. אני רואה פה אנשים בוכים. אני רואה אותו בוכה, ואני רואה שם אותו בוכה, ואני רואה פה את החבר'ה עם הדמעות. אני רואה פה אנשים עם דמעות. טוב שאתם בוכים. אני רואה את המתוק הזה שם בוכה. טוב שאתם בוכים. סימן שכואב לכם. אבל אני לא רק רוצה שתבכו. אני רוצה שתדאגו שהם לא יבכו בגללכם. שלא יבכו בלעדיכם. בסדר, אהובים שלי, אושרי? התחזקנו קצת? השם ייתן לך דמעות של אושר. כשמך יהיה לך. שתהיה אושר להשם. שיהיה לך אושר אמיתי. אלה משפחה אחים? אחים? אתם שלושה אחים? ועוד אחות? איך היה השיעור? כן? התחזקנו קצת? ראיתי שהם רגישים, גם הוא כמעט התחיל לבכות, אני ככה, גם זה עצר את עצמו ככה. השם ייתן לכם כמו הלב שלכם. קהל קדוש, תודה ששמעתם אותי. עוד לא סיימתי, רגע לפני שנצא, שלושה דברים אני רוצה לבקש ממכם. קודם כל להגיד לאושרי וכל משפחתו, משפחת? אביטל, שתרבו נחת ושמחה. בשורות טובות, ישועות ונחמות. מעתה ועד עולם, אמן ואמן.
אני רוצה להודות לכם בשם כל הקהל כאן, שזיכיתם את העיר בית שאן, זיכיתם אותי, לדרוש דרשה בעיר הזו, לדרוש דרשה מול קהל בן פורת יוסף, שלא נשאר אדיש, לא בתגובות, לא בדמעות, לא בהתרגשות, וגם לא בהתחזקות. זו הייתה מטרת השיעור שלנו. אז תודה בשם כולנו, לכם, לכל המשפחה. תודה רבה רבה. אני מודה לאהוב ליבי, אלי אב כהן, שכפר עליו, הוא תמיד דואג שאני אהיה כאן, בדרך כזו או אחרת, הוא תמיד, היום הוא פשוט עדיין במלון, בסדר, השתבח שמו לעד. פעם אמרתי, עליו איזה בשיעור מלון, מלון, אמרו לו, מה זה מלון? כל היום נח, אמרתי, לא, הוא שף במלון, הוא עובד. שם ייתן לו נחת ורפואה וחיים אמן. קהל קדוש, אוריאל, תודה שבאת מירושלים לכאן, ככה תמיד לשמש אותי בקודש. קהל קדוש, באמת תודה שהייתם. אני מקווה שהתחזקנו. התחזקנו קצת, אחים שלי. התחזקנו? תגידו, אמיתים, אני לא סוחט אתכם באיומים. לא, זה היה נשמע כזה, כן, כן, כן. כי אתה כן כפר עליך, טוב, חיים שלי, טוב. קהל קדוש, נשים התחזקנו? כן? זה כיף. עכשיו אתם שומעות אותי, אה? פתאום אתם שומעות, אה? השתבח שמו לעד. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם. אהוב שלי, אני בלי משקפיים, אני מודה לכם שהייתם ונשארתם, שמעתם אותי, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורים בבית, לכל עיר ומקום, חודש אלול, פתחנו עוד תאריכים ועוד שעות. זאת אומרת, אנחנו פתחנו עוד שעה מסוימת בחודש אלול, כי היומן מלא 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 מלא, אז פתחנו עוד כדי שיהיה אפשרות להזמין לחודש אלול. תאריכים, יש לנו גם שניים עד חודש אלול, או שלושה תאריכים אחרונים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לעילוי נשמת, לרפואת, לא משנה לאיזה מטרה, תכף גם נקריא את השמות לרפואת. המספר להזמנת שיעור, בכל נושא שתבקשו, היום התבקשתי לדבר על נושא והכנתי, מקווה שלא הכזבתי, מקווה שהכנתי נושא. היית מצוין. מעולה. תודה מותק, תודה רבה רבה רבה. תודה, זה שילמתי לו לפני זה שיגיד את זה. תודה אהוב שלי, תודה. קהל קדוש, צילמת אותם איזה יפים הם? צילמת אותם מכל הצדדים, תראה איזה יפים הם. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033, אני אחזור. המספר להזמנת שיעורי תורה, 052-977-1033. דבר אחרון, אני מגיע לבית שאן גם יום שלישי, בשעה 7:15. גם ביקשו ממני על כיבוד הורים לדבר פה חצי שעה, ואחרי זה יש לי אור עקיבא. אז מי שרוצה להגיע לשיעור, רוצה לדעת איפה השיעור בכלל, אני מגיע לאזור שלכם הרבה, טבריה, והאזור שלכם, אפולה, תענכי, וכל האזור הזה שהפך להיות עוטף עזה. אז קהל קדוש, נכנסתם למעגל של צבע אדום, בן פורת יוסף, הכל חרת, תאמינו לי, מי שרוצה, מפרק אותם בשנייה. הם לא רוצים, זה משתלם להם. מי שרוצה להיות מעודכן תמיד איפה יש שיעורים באזור שהוא גר, פשוט. ישמור את המספר שאני אתן, נשלח הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר. וכל פעם שנגיע לעיר שלכם, תקבלו הודעה באותו יום או יום לפני שאנחנו מגיעים. אני מאמין שיש כאן כאלה שקיבלו עדכונים למי שמעודכן, נכון? שתבח שמו לעד. אז מי שרוצה, נתן לו מספר טלפון, תרשמו בזיכרון, תשמרו, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. כן, כן, גם ב-SMS. אושרי, השיעור הזה כולו מוקדש לנו לשמת האבא שלכם, פנחס בן זוהרה, ולרפואה דוד לוי, בן סימי דוד לוי, שהיה חבר כנסת, נכון? כן. מזל בת מרים, מרים בת רחל, בוריה בת תמר, פירחה בת איזה, זהרי בת אסתר, שמעון בן סוליקה, שמעון בן יעקות, יהושע בן זוהרה וסוזן בת אסתר. קהל קדוש, שיהיה לנו רפואה וחיים, אושר ובריאות איתנה, ובשורות טובות, ישועות ונחמות, וגאולה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.